אם פתחת תוכנית באחרי החגים שמח, אז לא בטוח שאחרי החגים, לפחות לכיס של הצרכנים הישראלים, הולך להיות שמח, כי אנחנו רואים באמת גל של התייקרויות מחירים שמתחילים ממש מהיום, מאחרי החגים. אנחנו יודעים שיש כל מיני חברות שבאו ואמרו, אנחנו מקפיאים את עליית המחירים עד לאחרי החגים, או רשתות שאמרו שהם לא מתעסקים בעליות מחירים, לפחות עד אחרי החגים. אז אנחנו יכולים לדעת ולהגיד שכבר החל מהיום אנחנו נוכל להרגיש את עליית המחירים, וזה מתחיל בטרה, שם תהיה עליית מחירים כבר, והיום, כבר מהיום, ואנחנו נוכל לראות ככה על המסך, על מה הולך להתייקר לנו ומה שיעורי ההתייקרות שהולכים להיות. אנחנו נראה את זה על המסך, ואנחנו נראה כן, ש... אנחנו מיד נראה, בואי תתחילי לספר, הנה זה אנחנו עולה. אנחנו נראה באמת שטרה, כמו שאמרתי, זה עליית מחירים שמתחילה כבר מהיום. המחירים אמורים להתעדכן ולעלות המחירים בכמעט 5%, שזה גם הגבינות, גם היוגורטים ומעדנים של טרה ומולר. ובימים או בשבועות הקרובים ככה נראה גם עליות מחירים של חברת דיפלומט עד 16%, ושם אנחנו רואים המון מוצרים, אם זה הסטארקיץ, אתונה, איינט, מילקה, אורה, פרי, פנטן, אריאל ועוד מוצרים. ובסוף החודש אנחנו נראה עליית מחירים של חברת סאנו עד 25%. תהיה העלייה של כל מוצרי הנייר שלהם, נייר טואלט, מגבונים, נייר מגבת, מפיות. וגם אנחנו נראה במחלבות גד עליית מחירים בין 5% לכמעט 10% של גבינות שמנת, יוגורטים וגבינות קשות. ובראשון בנובמבר, יום הבחירות אגב, אנחנו נראה עליית מחירים של חברת יוניליבר, שם אנחנו נראה עלייה של בין 10% ל-20%, וואו. ששם יש לנו את מוצרי תלמה וכנור, בדין, דב, פינוק, קליק, ורד הגליל, באמת עשרות מוצרים שהולכים להיקר לנו את סל הקניות, ככה שאחרי החגים לא מביאים לנו בשורה משמחת. דיברנו לפני כמה שבועות, מורן, על כך שרשתות השיווק הגדולות בעצם דחו את עליות המחירים לאחר החגים, אז הגיע הרגע, אלו עליות המחירים שכולנו צפינו, אבל לא ידענו מתי הן יקרו בעצם? בדיוק, אז כמו שציינתי, באמת כבר מהיום אנחנו נראה עדכון מחירים של טרה, וכל השאר זה באמת הולך לקרות בימים או בשבועות הקרובים. סוף החודש, תחילת נובמבר, זה הכי רחוק שאנחנו באמת נראה את כל גל עליות המחירים האלה, ואנחנו רואים באמת עליות מחירים של כמעט עד 25%. וואו. עליות מחירים מאוד גבוהות, שבאמת ישפיעו על סל הקניות שלנו. ומה נגיד? נקווה לטוב, אותו בחירות, זה גם ביום של הבחירות הולך לקרות, אז אנחנו לא יודעים לאן זה עוד יגיע.